את קליפ הבת מצווה המדהים של שחר שלום! נפלא ולא משנה מה אתה תגיד. לדעתי זה יהיה משעמם. נכון, אתה צודק. It's time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational, motivational. This is what we call a חבקי דובים גדולים מתוך שנתך. עולם חדש וטוב אני אתן לך, כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות פתאום חצי הריח. וסבא, הרבא, הרבא, הביבקי, הרבא, תיכה. הנה, תתפסי! חבל על הזמן, זה לא יציל אותה מלהמשיך לזייף. וסבא, חניקה, רייפה, זבי, טוב טוב. חנוכה, ארוחה, טוב, זה מבונה, פה. בלבל. יש לי ציפור קטנה בלב והיא עושה בי סיפורים של בית חם ובן אוהב ושל קטעי ילדות יפים, והיא זוכרת בי כאב והיא אוספת בי שנים והיא עושה אותי שלב. אולי איתה gonna be a mighty king, so enemies beware. Well, I've never seen a king of beasts with quite so little hair. I'm gonna be the main event like no king was before. I'm brushing up, I'm looking down, I'm working on my roar. Thus far a rather uninspiring thing. Oh, I just can't wait to be king. איזה חמודה שחר, היא כל כך אוהבת בעלי חיים. היי שחר, הנה ציפור. Well, that's definitely out. We are
לא חושב שהקליפ הזה מתאים לילדים. ואני חושב שהקליפ הזה בכלל לא מתאים לאף אחד. שומע את המנגינה מתחבר כמו אוטומט לזרם בגופו רוקע על האדמה הוא נמצא עכשיו בתוך הקצב מיקרופונים כאן על הבמה זהו הרקדן האוטומטי את המנגינה הוא חי גופו מחושמל בתוכו הלב כואב וכסף כסף עוד ריקוד אחד ודאי נפסק החשמל הרקדן נשאר דומה כמו אבן אבן כן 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 לעולם בעקבות השמש לעולם בעקבות האור לא צריכה להתאפר שימי פס על הפסים את לא צריכה להתגדר פשוט חייכי בלי היסוסים תהי טבעית ונינוחה שדרי אליי את השמחה כי זה כל מה שאני מחפש בך את יפה כל כך יפה יותר יפה מכולה איך היה הקליפ? הוא היה עלוב. הוא היה מוזר. הוא היה מעניין. הוא היה משעשע. הוא היה מצחיק מאוד. אהבנו אותו. המון מזל טוב. שניפגש רק בשמחות. מדהים אותך שחר. את ילדה מדהימה. שניפגש בשמחות. להתראות שחר.